בלי סודות, בלי סודות. שונה. אמרתי לכם. אני אמרתי. תסלח לי רגע אחד. כן. אתה רואה את פה? בוודאי שאני רואה את מה זאת אומרת? אני הדבקתי אותה. אתה הדבקת אותה? כן, בוודאי. אני באמת התפלאה עליך. מה זאת אומרת מתפלאה? מה יש לכם? מה קרה? מה עושה כאן מה זאת אומרת מה היא עושה כאן? היא מודבקת. אני הדבקתי אותה. שמענו, תסתכל. נו, אני הסתכלתי, אז מה? אתה לא רואה? אני רואה. ח. נו, אז מה? מה זה מה? זה שונה. אתה לא רואה ששונה? יש לה צליל שונה. שמתם לב שהאה שונה? כן, כל החה דומות והאה שונה. שלום. אתם בוודאי יודעים את ההבדל בין עליז לבין עצוב. אתם לא יודעים? אז אני עצוב. אתם כן יודעים. נו, אז אני עליז. סה. חסה. לה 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 טה. סליחה, תקלה. לה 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 טה. סליחה, תקלה. מה קרה שולה? את חולה? לא, אני מנסה לשיר לה, וכל פעם יש לי תקלה. שלום. שולה. נעים מאוד שולה. בלש גשש. אתה בלש? ממש. אז אולי אתה? ודאי, מה קרה? אל תשאל. טוב. תשאל. טוב. אני שואל, מה קרה? יש פה הודעה חשובה. הודעה זו סיבה לבכות? אתה לא מבין. יש פה... הודעה חשובה. איך ידעת? ואני לא מבינה מה כתוב כאן. לא לבכות. לא לבכות. לא לבכות! אני לא סובל כשבוכים. שלום. עיתונים. למה אתם מחכים פה? להופעה של הזמרת נוגה. ההופעה לא תתקיים היום. לא. מה זאת אומרת? מה, למה ההופעה לא מתקיימת? אתם לא יודעים? הזמרת חולה. חולה? אבל... למה לא פרסמו איזה מודעה בעיתון? כן. מה, לא פרסמו? לא. פרסמו? מה כתוב? לא, הנה כאן. הנה יש מודעה באמת. מה כתוב שם? הזמרת נוגה חולה, היום אין הופעה, בקרוב נודיע על מועד חדש. מודעה יפה מאוד. ממש כל הכבוד. זה לא קשה, זה לא קשה.